אוקיי, אז היום זה יום חגיגי מאוד מאוד מאוד, ואני מאוד מאוד מתרגשת. כי זה שיעור יהדות ורות in person, כאילו פנים אל פנים, זה מה? זה באמת, כאילו, בדיוק בדקנו שהשיעור האחרון שהיינו ביחד היה בשלישי למרץ 2020, שזה יותר משנה. אז בדקתי עם הרב גולדשמיט, דיברתי איתו, אני לומדת איתו חסידות כל יום שלישי בבוקר. אז אמרתי לו, אני רוצה לשאול אותך אם מותר לי להגיד שהחיינו בספירת העומר. אמרתי, תשמעי, קודם כל אנחנו צריכים בכלל לבדוק אם בכלל מותר להגיד שהחיינו על כזה דבר. כי יש הלכה ויש חוקים לאיך צריך ומה צריך, וכרגע לא היה זמן לבדוק את זה. ובכל מקרה בספירת העומר אסור, כי אנחנו בימי אבל. אז אסור. אז אנחנו לא נעשה מה שאסור, אבל מה שכן אנחנו יכולים לעשות, זה להגיד מזמור לתודה. של תהילים, גם בסוף נשמע את זה, צגיב כהן שר את זה. אבל עכשיו פשוט נגיד שהגענו לרגע הזה, שאנחנו יושבים סביב לשולחן, ולא בסכנת חיים יותר, ובאמת, במילים של דוד המלך, מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה. דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו, ולא אנחנו עמו וצאן מרעיתו. בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו, ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, והדור ודור אמונתו. השיעור הזה אנחנו מקדישים לעילוי נשמת יצחק בן עובדיה הכהן, תהי נשמתו צרורה בצרור החיים, רוח השם תניחו בגן עדן. ואנחנו גם מקדישים אותו למזל טוב להורית שלנו שחוגגת יום הולדת. אנחנו תמיד, אנחנו בימים של אבל ושמחה. זה מין, זה המהות הזאת, זה המהות הזאת של עם ישראל, שאנחנו כל הזמן באבל ובשמחה ביחד. לפני כמה שנים עשיתי... במיוחד אני והורית. כן. גם הורית נולד, שעכשיו אני... נכון, נכון. עשינו כבר כמה פעמים שיעור לעילוי נשמתו. אז... לפני כמה שנים עשיתי ניתוח בברך, ולא יכולתי ללכת המון זמן. לא הצלחתי להחלים טוב עם הניתוח הזה. לא יכולתי להגיע לבית כנסת, לא יכולתי ללכת בשבת לבית כנסת. לקח לי חודשים עד שיכולתי ללכת עם מקל לבית כנסת, ממש. ומאז, כל פעם שאני יוצאת מהבית, ברגל אני אומרת מזמור לתודה. כאילו, יש דברים שברגע שעוברים את הנקודת על חזור, זה כבר שום דבר לא מובן מאליו יותר. והיה לך שיפור ענק? כן, לא, היה לי שיפור ענק כי... לא, אחרי שעשית את ה... פיזיותרפיה? זה הניתוח, זה היה ניתוח מיניסקוס, ניתוח מאוד פשוט, שלא יודעת מה קרה שהסתבך. הפיזיותרפיסט אמרה, אני לא מבין, אנשים מחליפים ברך, הם לא בכאלה בעיות כמו שאת. אני, אין לה, לא יודעת, מן אללה, לא משנה. אבל הרעיון הוא זה שדברים... פתאום אחרי שהם נעלמים ואין אותם, דברים שלקחנו אותם כמובן מאליו, אז פתאום אנחנו מבינים שצריכים להודות אליהם. כמו למשל, זה שאנחנו יושבות ביחד, זה לעולם לא יהיה מובן מאליו יותר, זה שאנחנו נפגשים ויושבים ביחד מסביב לשולחן. אז אנחנו נקבל, אני מקווה, תשובה לגבי ההלכה, אם אפשר, אם לא היה ימי ספירת העומר, אם היינו יכולים או לא היינו יכולים להגיד שהחיינו. בכל מקרה, העניין הזה של אסור ומותר, מבחינת הלכה, מה מותר ומה אסור, נוגע גם לנושא של השיעור שלנו. כי אנחנו בפרשת פרשות, שתי פרשות, אחרי מות קדושים, ופרשת קדושים פותחת במילים, וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון, בקרבתם לפני השם וימותו. דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת אליהם, קדושים תהיו, כי קדוש אני, השם אלוקיכם. ככה הפרשה מתחילה. ונשאלת השאלה, מה זאת אומרת קדושים? מה הכוונה במילה קדושים? למה הכוונה קדושים תהיו? האם הכוונה כאן כאילו כמו שמיריאם וובסטר מתרגם, הולי? כי אם אנחנו בודקים את זה במילון, אז מיריאם וובסטר כותב פיוס למילה הולי. ואם אנחנו לוקחים את זה למורפי, כשיתרגם לנו את זה לעברית, אז זה אדוק, קנאי, צדקני, חסוד. האם לזה התורה מתכוונת כשהיא אומרת קדושים? לקנאי, צדקני, אדוק? ומה זאת אומרת קדושים תהיו,
כי קדוש אני, השם אלוקיכם. למה הכוונה כאן? איך אנחנו נדע להיות כמו הקדוש ברוך הוא? אנחנו אמורים לחכות אותו להיות כמוהו, אבל כי הוא קדוש, אבל איך נהיה, איך אנחנו יכולים להיות כמו מישהו שהוא בכלל לא מהעולם הזה? כמו משהו שהוא בכלל לא מהעולם הזה? אנחנו שייכים לפה. איך אנחנו יכולים להיות דומים לו? כי איך אנחנו יכולים להיות קדושים? כי אני קדוש. מה הקשר? אנחנו צריכים להבין על מה מדובר פה. על מה, מה, מה הקטע? מה הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו? אז כשיש לנו שאלה על התורה, אנחנו לא הולכים למילון, אנחנו הולכים לרשי. קודם כל, מה רשי אומר? דבר ראשון. אז רשי כותב ככה. קדושים תהיו, הבו פרושים מן העריות ומן העבירות, שכל מקום שאתה מוצא גדר ערבה, אתה מוצא קדושה. מה הוא בעצם אומר? זה הסבר מאוד לא ברור. הוא אומר רשי שקדושה זה לפרוש מן העריות ומן העבירות, כי בכל מקום שאתה מוצא גדר של ערבה, שם אתה מוצא קדושה. זה מה שרשי אומר, ואנחנו צריכים לנסות להבין את המילים האלה. הוא אומר, יש גדר, כמו מחיצה, מצד אחד נמצאת הקדושה, ומהצד השני של הגדר הזאת יש עבירות. והעבירות האלה הן העבירות המתועבות ביותר שיש, הנמוכות ביותר שיש, והעבירות האלה הן עבירות שקשורות בעריות. מה זה עריות? עריות זה קרבה, הקרבה הכי גדולה שיכולה להיות בין שני בני אדם מבחינה פיזית, אבל לא ממקום של קדושה, מהצד השני של הקדושה. זאת אומרת, מדובר פה על יחסי מין אסורים. זה העריות. על פי הרמב״ם, רבי משה בן מימון, 24 מצוות מתוך 365 המצוות לא תעשה, מדברות על עריות. זה המון. זה ממש המון. 24 מצוות. אבל למה רש"י מוצא לנכון להסביר לנו מה זו קדושה דרך עריות? למה הוא משווה את זה? למה זאת ההשוואה בין קדושה לעריות? איך אנחנו יכולים דרך זה להבין מה זה עריות בכלל? אז בשביל שנוכל להבין את זה, צריכים ללכת לחסידות, צריכים ללכת לרבי מלובביץ', הוא יודע להסביר דברים ככה שאני מבינה. זה מסביר לנו את הדברים טוב. אז הוא אומר, עיקרון ידוע בתורת החסידות, שכל הגבוה ביותר יורד למטה יותר. אז בואו ננסה להבין את זה. אם נבנה עכשיו מגדל קוביות, וניתן לו מכה ונערוס אותו, אז הקובייה הכי גבוהה נופלת הכי למטה. יש לה את הדרך הכי ארוכה לעשות. זאת אומרת שמבחינתה של הקובייה, מכיוון שהייתה הקובייה הגבוהה ביותר, היא גם יורדת הכי נמוך מכל שאר הקוביות, מבחינת הדרך שהיא עושה למטה. ובאותו אופן הוא אומר, הדרגות הרוחניות של הבן אדם. הדרגות הרוחניות הגבוהות ביותר, בסופו של דבר, מגיעות השורש שלהם, נמצא במקום הנמוך ביותר פה למטה בעולם הזה. אז כאילו, ככל שהדרגה היא יותר גבוהה ממקום רוחני, כך היא יותר נמוכה בעולם הגשמי שלנו. אז אם אנחנו מסתכלים על מה שרש"י משווה אליו, הוא אומר, הדבר הכי מתועב שיש, המקום הכי נמוך בעולם הזה, זה עריות, זה הצד השני של הגדר של הקדושה, אז אם זה המקום הכי נמוך פה, אז זה הגיע מהמקום הכי גבוה ברוחניות, ומה זה המקום הכי גבוה ברוחניות? קדושה. ההפך של זה, הגבוה של זה, מה שנפל מלמעלה. והוא ממשיך, הרבי מלובביץ' וכותב, זו הסיבה שקיום הציווי קדושים תהיו, הוא על ידי התרחקות ממעשים נחותים ושפלים ביותר. למשל, כמו שרשי אמר, נישואים אסורים או יחסים אסורים. כי הדרך להשיג את הדרגות הגבוהות של קדושה רוחנית, להיות קדוש כמו הקדוש ברוך הוא, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם, היא על ידי ההתרחקות מהמעשים הנחותים. הוא אומר, כדי להגיע למקום הגבוה הזה שנקרא קדושה, אנחנו צריכים להתרחק מהמקומות הכי נחותים האלה. זאת הדרך שלנו להגיע לקדושה הזאת. אז על פי העיקרון הזה, שכל מה שגבוה ביותר יורד למטה יותר, אז מההתבוננות על המקומות הכי נמוכים שבני אדם יכולים להגיע אליהם, יש לנו השגה או הבנה או ידיעה איכה נמצאת הקדושה, בצד השני של זה. כמו שאני אגיד לך, לנו, בצד השני של האור נמצא החושך, בצד השני של הטוב נמצא הרע, או להפך. אותו דבר, בצד השני של העריות, של המקום השפל הזה, נמצאת הקדושה.
זה הקיצון השני של זה. זה שני קצוות, קדושה מצד אחד, עריות מצד שני. אז בכל מקום שהתורה מזכירה את המצוות האלה שקשורות לעריות, את הלא תעשה שקשורות לעריות, גם הקדוש ברוך הוא נמצא שם באותו פסוק, תמיד. כי קדוש אני השם אלוקכם, למשל דוגמה, אחד הפסוקים בפרשה, לא עכשיו, בפרשות הבאות, אישה זונה וחללה, מדבר על זה, כי קדוש אני השם מקדשכם, ככה נגמר הפסוק, או ולא יחלל זרעו בעמיו, כי אני השם מקדשו. זאת אומרת, בכל מקום שמוזכר המקום הכי נמוך הזה, מגיע גם הצד השני שלו, הקיצון השני שלו, כי קדוש אני. אז הקדוש ברוך הוא אומר לנו ככה, אני נותן לכם מערכת של כללים, מערכת של חוקים, מערכת של הנהגות, ואומר לנו, אם תתנהגו ככה, ואם תעשו ככה, או שלא תעשו ככה, תלוי מה אני אומר לכם, אתם תוכלו להיות דומים לי. כי קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם. זאת אומרת, אני נותן לכם את המפתח, את המפתחות, לאיך אתם יכולים להגיע למקום הזה של הקדושה. עכשיו זה תלוי בכם, אם אתם לוקחים את זה ועושים את זה או לא עושים את זה. כי יש חלק של עשייה וחלק של לא עשייה. ולפעמים הלא לעשות יותר קשה מהכן לעשות. הוא אומר, אני הקדוש ברוך, אני בורא את כל, אני בראתי את כל העולמות, גם הגשמיים וגם הרוחניים, ואני אומר לכם, אם תתנהגו לפי מערכת הכללים הזאת שאני נותן לכם, תוכלו להתעלות מעל הנחיתות הזאת שאנחנו מדברים עליה, ותוכלו להיות כאן בעולם הזה קדושים. זאת אומרת, תוכלו לחיות בעולם הזה, אבל לחיות בדרגה שהיא רוחנית קדושה, כאילו אתם שם, אבל פה. למה? כי אני החלטתי ככה. כי זה האופן שבו הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. זה האופן שבו הוא החליט שהעולם יהיה בנוי. הוא קבע את זה בתוך הטבע של העולם. שאתם ורק אתם, אנחנו, עם היהודי, אם אנחנו מקבלים על עצמנו את עול תורה ומצוות, מקבלים את ההנהגות שלו, אנחנו יכולים להגיע למקום שאנחנו נהיה קדושים כמו. עד כדי כך, שנוכל להיות קדושים כמו. עכשיו, מכיוון שהנטייה הטבעית שלנו זה להיגרר אחרי החומר, אנחנו חיים בתוך גוף שהוא חומרי, אז אנחנו נגררים אחרי החומר, לכל מיני תאוות של חומר, בין אם זה עריות, בין אם זה אכילה, בין אם זה כל מיני סביעה, עצלנות, כל מיני דברים שקשורים בחומר שלנו. אז הנטייה שלנו זה להימשך דווקא, המשיכה החזקה היא למקומות שהם לא מקומות של קדושה. כן? אבל קיבלנו ספר הדרכה, איך אנחנו יכולים כן לקדש את עצמנו, איך אנחנו יכולים כן להתעלות מעצמנו, לעזור לעצמנו, להתעלות מעל העולם החומרי הזה, להתעדן, לעדן את עצמנו, לרומם את החיים שלנו הרבה מעבר לרק מה שיש פה. מעל החומריות שהיא מוגבלת של העולם הזה. זאת אומרת, אנחנו יכולים לעלות מעל המוגבלות של העולם הזה, למרות שאנחנו פה. אז הוא נתן להם, נתן לנו את הכלים שאנחנו יכולים להשתמש בהם באופן חומרי בעולם הזה, על מנת להעלות לגבעים עצומים. זאת אומרת, הוא לא אומר לנו לפרוש מהחיים הגשמיים. הוא לא אומר לנו להפסיק ליהנות מהעולם הזה. להפך, הוא לא אומר לנו לכו תהיו במנזר באיזה הר בטיבט. לא, זה לא מה שהוא אומר לנו. הוא אומר, תיקחו את העולם הזה ואת כל החומריות שיש בו ותשתמשו בה כדי להעלות את עצמכם, כדי להגיע למקום שבו אתם יכולים להגיע אליהם, למקום הקדוש הזה. למה? כי אם כל הגבוה ביותר יורד למטה יותר, אז גם להפך, כל מה שיורד למטה יותר, יכול גם לעלות גבוה יותר. זה עובד לשני הכיוונים. שימוש בחומריות של העולם הזה בצורה הנכונה, לפי הכללים שנתן לנו הקדוש ברוך הוא, מאפשרת לנו להתעלות לגבעים עצומים, שבלעדי החומריות לא היינו יכולים להגיע אליהם. אוקיי? אבל מלאכים לא יכולים להגיע לרמות רוחניות גבוהות כמו שאנחנו. למה? כי אין להם משיכות גשמיות. אין להם צרכים גופניים. אין להם שום דבר שמפריע להם, שהם צריכים להילחם בו, לבחור, להתעלות, לעשות אחרת ממה שהטבע שלהם מושך אותם. אוקיי? אז הקדוש ברוך הוא לא אומר לנו, אל תהנו מיחסי מין. הוא ממש לא אומר את זה. להפך. הגבר מחויב לאשתו תחת החופה במצוות עונה. כתוב שערה כסותה ועונתה לא יגרה. זו מצווה מהתורה. מה זה מצוות עונה? שהכוונה היא לחיי אישות, לחיי מין.
שלא לצורך פריאה ורבייה. הגבר מתחייב לה, לאשתו, שהוא ידאג לה להנאה. זה ממש מה שזה אומר, ממש ככה. הוא אמור לדאוג להנאתה של האישה, זה מצוות עונה. וזה מתחייבים בכתובה, שערה, כסותה ועונתה. לא ייגרע. את חייבת, תוכל ללכת לדרוש, ואם לא, את כל הכסף. אני לא אגלה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, לא רק שאני לא אוסר עליכם לקיים, אני אומר לכם, אני מצווה עליכם ליהנות מזה. אני מצווה עליכם ליהנות מזה, אבל לא בצורה פרוצה, לא בצורה חסרת גבולות, אלא בצורה של קדושה. למה? קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. זאת המשוואה. אפשר ליהנות מכל דבר שיש בעולם הזה, אבל יש דרך ליהנות ממנו, באופן כזה שאפשר להתעלות ולהגיע לאן שהקדוש ברוך הוא אומר לנו שאנחנו מסוגלים להגיע, אם רק נרצה. הכל מותר לנו, אבל בגבול. הכל מוגדל, יש גדר. בצד אחד של הגדר יש קדושה, בצד השני של הגדר יש פריצות, יש ערווה, יש עריות. הוא אומר לנו, הקדוש ברוך הוא, אתם אמורים להיות שונים. אתם אמורים להיות מובדלים, נבדלים, אחרים. רק באופן הזה תוכלו להגיע לקדושה. אתם לא יכולים להיות כמו כולם. זאת אומרת, אתם יכולים. כל אחד, אנחנו יצורים בוחרים, לעומת בעלי חיים אחרים שלא, אין להם את היכולת לבחור. אנחנו יכולים לבחור מה אנחנו חושבים, מה אנחנו אומרים, מה אנחנו עושים. הכל תחת הבחירה שלנו. אנחנו יכולים לבחור לעשות כל דבר. אנחנו יכולים גם לבחור לעשות דברים שהם בניגוד לטבע שלנו. ואנחנו רואים, אנשים עושים את זה. רוצחים, גונבים, עושים כל מיני דברים שהם בניגוד לטבע האנושי. הטבע האנושי שלנו הוא לא לפגוע בבן אדם אחר. זה לא הטבע שלנו. אנשים אבל מגיעים. אבל אנשים מסוגלים להגיע למצב שהם עושים נגד הטבע שלהם. הורה יכול להקות את הילד שלו נורא. להכאיב לו בצורה נוראית. זה נגד הטבע. שהורה שאמור להגן על הילד שלו יקה אותו בכזאת צורה. וזה קורה. כי יש לנו בחירה. יש לנו בחירה. אנשים בוחרים. הם בוחרים להקות? כן. הם אולי לא מודעים לזה שהם בוחרים, אבל הם בוחרים. הם יכולים לבחור, לא. אלימות משפחה. למשל... זה התנהגות שמלומדת, כאילו, אולן בהגר. זה לא משנה, אבל זאת עדיין בחירה. זה לא, רואים את זה הרבה פעמים אצל אנשים שהם כועסים. נגיד, מישהו בבית מאוד מאוד כועס וצועק ועצבני, והטלפון צלצל והוא יענה, לא. כאילו לא היה כלום הרגע. כולנו מכירים. It's so true. אז חשבתי מה אני הולכת להגיד. That's reality. זאת אומרת שזו בחירה. זאת אומרת שזו בחירה. באותו רגע שהבן אדם כועס ועצבני, אם תשאלו אותו, מה פתאום? עצבנו אותי, אז אני מתעצבן. אבל אלו, אם באמת היית עצבני, אז לא היית עונה ככה לטלפון. אוקיי? אז good point. Thank you. You taking it home. I am. אז כל פעם שיונה לך, שנייה, הייתה בעצבים. אז הוא אומר לנו, הקדוש ברוך הוא, לכם יש את היכולת, אני התבעתי את זה בכם, זה טבוע בכם, אתם רק צריכים לבחור לעשות את זה. להשתמש בנמוך הזה, בחומר, בשביל להעלות אותו. בכל פעם שאנחנו לוקחים משהו ומברכים עליו, אז אנחנו לוקחים את החומר ומעלים אותו לקדושה. העלינו אותו לקדושה, עשינו משהו אחר. העלינו את הדבר הזה לקדושה. עשינו מצווה. הצטוותנו עם הקדוש ברוך הוא. התחברנו אליו. למה? הקדוש ברוך הוא בא ואמר, בכל מקום שאני החלטתי בעולם הזה, שאלה המצוות, אני נמצא בדבר. אז אני שם. אז כשאתה עושה, כשאת עושה את המצווה, הקדוש ברוך הוא איתך. כשאת מברכת, הקדוש ברוך הוא איתך. כשבן אדם מניח תפילין, הקדוש ברוך הוא איתו, בין אם הוא רוצה ובין אם הוא לא רוצה. למה? כי ככה קבע הקדוש ברוך הוא בטבע. שבכל... הוא יצר את האדם, הוא אמר, שהוא יוצר אותו בדמות. בצלם, כן. אז זה כבר שם התחיל. הבחירה. הבחירה זה החלק מהאלוקי, בדיוק, החלק האלוקי זה הנפיחה של הנשמה, שהוא נפח נשמה, זה כמו שאני מנפחת בלון, אז האוויר שמתוכי ממלא את הבלון. אוקיי,
ממנה. בוודאי שזה חלק. אז מה הכללים? יש כל מיני כללים. אבל יש כלל אחד שקודם לכל הכללים. ולכלל הזה קוראים דרך ארץ קדמה לתורה. קודם כל דרך ארץ. דרך אגב, דתי, זה ראשי תיבות, כבר אמרתי לכם את זה פעם, דרך ארץ, תורה, יראת שמיים. סתם זה נחמד. אז זה הסוד. קודם כל, דרך ארץ. דבר ראשון, הבסיס, בלי זה אי אפשר להגיע לשום, אי אפשר לעשות שום דבר בלי דרך ארץ. כתוב בפרקי אבות, רבי אלעזר בן עזריה אומר, אם אין תורה, אין דרך ארץ, אם אין דרך ארץ, אין תורה. אוקיי? אבל דרך ארץ קדמה לתורה. אחר כך תורה, קיום מצוות, להצטוות לקדוש ברוך הוא, להתחבר לבורא עולם, ורק אחרי זה אפשר שתהיה יראת שמיים, כי זה צריך להגיע מתוך איזושהי הבנה. כי כשגם ש... כי אין לך כבוד, ואין לך... איך אתה יכול להיות? It's impossible. נכון. To be able to make the mitzvot and not have דרך ארץ. קודם כל זה לא מדויק, אבל זה מאוד פוסיבל. זה מאוד פוסיבל, ואני אגיד לך למה. מכיוון שאנחנו יכולים לעשות דברים בלי להיות שם. רגע. את יכולה לעשות דברים... מאוד דתי ולהתפלל כל היום, ולא יהיה חשוב כבוד... אני רוצה להתפלל, לעשות מצוות. להתפלל זה מצווה. אתה עושה את המצוות, וזה בשבת. ואתה לא נותן כבוד לאנשים. אתה יכול להיות לא כבוד לאנשים. נכון. ולא להיות רגיש לזולת. למה? מכיוון שבשורה התחתונה עומד לנו גם כן מפרקי אבות, שכתוב, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. זה משהו שפעם אנשים שהיו קוראים את זה אומרים, לא יכול להיות דבר כזה. אבל היום אנחנו יודעים כי יש CCTV, ובכל מקום מקליטים, ובכל מקום רואים אותנו, ואי אפשר להתחמק מזה, ואנחנו יודעים היום שאנחנו יכולים לראות סרט של בן אדם מהיום שהוא נולד, כי אנחנו שנולדנו, עולה לו מצלמות וידאו בכל, ולא יקטט, אבל היום אנחנו יודעים שזה אפשרי. שאמרו לנו שאחרי 120 נגיע למעלה ויקרינו לסרט של כל החיים שלנו, אמרנו, איך זה יכול להיות? הנה, היום אנחנו רואים במוחש איך זה יכול להיות, שהכל מוקלט, והכל רואים, והכל שומעים, ושום דבר לא באמת אפשר להסתיר. אז מי שמבין את זה, מבין שהעולם הוא לא הפקר. מבין שאין דבר כזה שאפשר... אם אני נכנסת נגיד אלייך הביתה ואת לא רואה ואני יכולה להרים לך את העת הזאת, אם את לא תדעי, אבל מישהו רואה, מישהו רואה. יש לי מצלמה נסתרת. לא, אבל גם אם אין לך מצלמה נסתרת, הקדוש ברוך הוא רואה. אז אם בן אדם יודע את זה, אז הוא חי במקום אחר. הרב וולבה, הוא היה גדול המשגיחים בארץ, מחבר ספרים גדולים מאוד. הוא נפטר לא מזמן, ב-2005. הוא כתב ספר שנקרא עלי שור, ספר מוסר, ספר שמסביר, והוא כותב, כל הכופר בטובתו של חברו, בסופו של דבר כופר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. למה? הרגיל לקחת מכל הבעל ידו כאילו זה מגיע לו, ואין בנפשו עדינות, להרגיש בטובתו של חברו שהיטיב לו, איך הוא יכול להכיר בטובתו של הקדוש ברוך הוא? זאת אומרת, אין לנו ההסבר, כן, למה דרך ארץ קדמה לתורה? כי אם אני לא יכולה להכיר טובה לחבר, איך אני יכולה להכיר תודה או להכיר טובה לקדוש ברוך הוא? אתה לא יודע לסלוח למישהו, אז איך אתה מצפה של... נכון. אלוהים יסלח לך, נכון, שעמוד בבית הדין. כל המודד, לפי איך שאתה מודד, מודדים לך. אז זה כמובן הפוך. כל מי שכופר גם בקדוש ברוך הוא, בסופו של דבר יכפור גם בחבר שלו. כי אם אתה מסוגל לעשות את זה, במי שנותן לך ועושה בשבילך כל כך הרבה, אז בוודאי שאתה מסוגל לעשות את זה גם לאנשים. אוקיי? אז ראינו גם איך המדינה הכי תרבותית בעולם, הובילה אנשים לתאי הגזים, לצלילים של מוזיקה קלאסית. ראינו את זה. אנשים עושים דברים מטורפים. אם כשאנשים קובעים בעצמם מה מוסרי ומה לא מוסרי, מה נכון ומה לא נכון, אז דברים מזעזעים נעשים. אי אפשר. אנחנו צריכים להסתכל, יש לנו, להסתכל על, לא על החוקים שאנחנו מחליטים,
אלא להסתכל על מה הקדוש ברוך הוא אומר שזה נכון להתנהג לפיו. אז הנחותים ביותר והמתואבים ביותר שרש"י מזכיר אותם זה העריות. ואנחנו מקבלים אבא עם בן, אבא עם בת, אמא עם בן, בת עם הדוד שלה, בן עם הדודה שלו, אח עם אחותו, סבא עם בת, סבתא עם בן, אישה עם אח של בעלה, בעל עם אחות של אשתו, משקף בהמה, השם ישמור. כאילו הדברים הכי מתואבים שיש. אז בא הקדוש ברוך הוא ואומר, אני בחרתי אתכם מכל העמים, ולכן עכשיו אתם קדושים. אני שמתי אתכם במקום הזה שאתם יכולים להעלות את עצמכם למקום הזה. מובדלים מכולם, לא שייכים. לכם יש לכם אפשרות לעלות לרמות שהם לא יכולים. ולזה הכוונה בקדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם. זה הכוונה. אבל הוא בא ואומר, בתוך קשר של נישואים, מותר. שם מותר. אבל לא סתם מותר, מותר לכם בקדושה. באופן של קדושה, באופן שבו אתם מעלים את הדבר הזה, שיכול להיות הכי מתואב, כרגע יקרנו, כן? לקדושה הכי עליונה והכי רוחנית והכי עליונה שיכולה להיות. איך? אם תעשו את זה לפי הכללים שנתתי לכם. מה הכללים? הכללים זה עונות של התרחקות והתקרבות. אין כל הזמן מתי שבא. זה הכלל, אין כל הזמן מתי שבא. יש זמן מקודש, יש זמן שמוקדש, ויש זמן שמתאים, ויש זמן שלא מתאים. בשביל מה? מי צריך את זה בכלל? למה להקשות על החיים? גם ככה החיים לא פיקניק. בשביל מה? בשביל מה? כי אולי לטווח הקצר זה קשה, אבל בטווח הארוך זה הכי הרבה רווח לטווח הארוך. ולמה? כי מתגעגעים לגעת, וגעגוע זה משהו שמשמר קשר. אם לא מתגעגעים, אז כבר לא כיף יותר ביחד. איזה כיף היה עכשיו להיפגש כי התגעגענו. הרבנית ימימה אומרת הרבנית ימימה אומרת שלהתגעגע זה רצון לגעת ושיגעו בך בחזרה, וזה נמצא במילה להתגעגע, כי יש גע וגע. זאת אומרת, אני כן, אי אפשר לגעת במישהו בלי שהוא ייגע בך בחזרה. כי ברגע שאני נוגעת בך, את כבר נוגעת בי בחזרה. אז הגע הזה, הגעגוע הזה, זה הרצון לגעת, הרצון לגעת ולהתקרב. אז זה, צריך את זה בתוך הקשר. כי שגרה זה רע. זה לא דבר טוב שגרה. זה הופך להיות רע. אז מתגעגעים, ואז נפגשים מחדש, וזה כזה מיוחד ונהדר, וכאילו מתחדשים כל פעם, כמו שהחודש מתחדש, גם אנחנו מתחדשים. כי אנחנו כל פעם מתגעגעים ומתקרבים מחדש, ואז זה התחדשות, זה כמו שמלה חדשה, זה כמו לקנות לעצמי משהו חדש. אז כתוב בתלמוד, מפני מה אמרה תורה, נידה לשבעה. שמה התורה קבעה שהזמן של הנידה הוא יהיה שבעה ימים. מפני שרגיל בה וקץ בה. אמרה התורה, תהה טמאה שבעה ימים, במקום שהוא יתרגל אליה ואז יימאס לו ממנה, או להפך, היא תתרגל אליה ויימאס לה ממנו. אמרה התורה, תהה טמאה שבעה ימים, שבעה ימים אי אפשר יהיה להתקרב אחד לשני, כדי שתהה חביבה על בעלה כשעת כניסתה לחופה. או שהוא יהיה חביב עליה כשהם כניסתו לחופה. שהוא לא ימאס עליה והיא לא תימאס עליו. אבל לא רק, אלא גם שתשמר התשוקה שהייתה אז בהתחלה. שלא יהיה את הנמאס הזה אחד. שיהיה להתגעגע, חייבים להתגעגע. כי מי שברא אותנו יודע שכל מערכת יחסים היא דינמית, ולכל מערכת זוגית יש עליות וירידות, אבל לא רק עליות וירידות, יש גם עונות. בתוך זוגיות. יש עונת חורף, שבה הקור שולט, והקור זה ריחוק. נכון? מתרחקים. ולפעמים מתרחקים... אני חושב
לפעמים, לפעמים כל כך מתרחקים, שיש הרגשה שבחיים לא נצליח להתקרב עוד הפעם. זה קורה. זה קורה בתוך זוגיות. ויש, ואז מגיע עונת האביב, והכל מלבלב ופורח, ולב ולב, מלבלב ומלבלב. כן, ואני שוב מתאהב וכל זה. ואז יש לנו את עונת הקיץ, שבה הכל מתלהט וזה חם. חם ונמס. ונמס. שבה הם אומרים, הלאו. כן, ואז גם יכול להיות מזיע ודביקי. ודביקי ואיכס, אבל זה יכול גם להגיע לזה, וקיץ גם יכול להיות חם כל כך שזה אש, ואש זה כעס, וכעס זה מריבות, גם זה יכול להיות. ויש את עונת הסתיו, שזה לשלכת, וכזה עצוב, וכזה... זה הסתיו. כן. הסתיו יכול להיות נורא. וכן, אבל יש לפעמים הרגשה של סוף עונה בסתיו כזה, סוף עונה. כן, אבל הצבעים כל כך רומנטיים. אוקיי. גם אני מגיפה את האביב, האביב זה הזמן שלי. כן. אבל הסתיו הוא יפה. כן. הוא אדום, הוא צהוב, הוא צבעוני. אוקיי, אז עוד פעם, אבל זה עונה, מה שאנחנו רוצים להגיד שזה עונה. ישראל ירוק, אין. ירוק צהוב, זהו. שני צבעים. ירוק צהוב. אבל גם הסתיו זה עונה, וזה הסתיו וזה עובר. ויש גם עונות, אומנם לא בחלק שלנו של כדור הארץ, אבל יש גם מונסונים. גם זה, גם זאת עונה. גם זה. ובתוך כל העונות האלה, יש תורנדו ואורקן. כן, יש ups and down. ושערות, כן, יש שערות. אז הקדוש ברוך הוא בא בו... סליחה? כן, נכון. ups and downs, נכון. כן, גם נכון. אבל אני אומרת, זה לא רק שיש עונות, שהעונות בתוך הקשר משתנות, אלא גם בתוך כל עונה ועונה יש ups and downs. כבר דיברנו על זה שקו ישר זה flat line. אז הוא אומר לנו, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. אוקיי? אני יודע מה טוב בשבילכם. אתם יכולים לקחת את העולם החומרי הזה ולהעלות אותו גבוה, ואתם יכולים לבחור גם לו, זה בידיכם. אבל יש כאן אפילו עוד יותר מזה, ואני רואה את זה אצלי, שמתיישבים אצלי על הספה לפעמים, שגברים שחושבים שעכשיו שהם נשואים, לפעמים גם נשים, אז האישה שלהם היא שלהם. אשכרה שלהם, שייכת להם. היא שלהם עכשיו. והיא משלו, והיא חלק ממנו, והיא בשר מבשרו, כי כתוב, כן? על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד, אוקיי? אז היא ואני בשר אחד, והיא שלי, והוא שוכח שהיא בן אדם בפני עצמה, ושיש לה את הצרכים שלה, ואת הרשונות, את הרצונות שלה, ואת ה... ב-2000... כן, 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 כן. אז הקדוש ברוך הוא ידע את כל הדברים האלה, יש גם ב-2021 שזה יהיה, אז הוא קבע כללים של יש זמן להתרחק ויש זמן להתקרב, וזה לא מתי שרוצים, כמה שרוצים, אלא אתה צריך לזכור שגם אם אתם הפכתם לבשר אחד, זה המפגש, אבל זה לא, אתם לא באמת אחד, אתה אחד והיא אחת, ואתם צריכים כל אחד לתת לשני את המקום שלו, לא להידבק ככה, אי אפשר לנהוג בשני בצורה כזאת, אי אפשר להשתמש בבן אדם בצורה כזו, כאילו בלי להתחשב ברצונות שלו. ומה שמעניין זה שבשפת התורה קוראים ליחסי מין תשמיש. להשתמש. להשתמש. אבל הנה אבל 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 הנה אנחנו רואים, בדיוק את ההבדל בין להשתמש כשזה בקדושה ולהשתמש כשזה לא בקדושה. כן, אבל אם משתמשים במקום של... לא, אבל כשמישהו רוצה להשתמש במישהו אחר בגלל שזה שלי, את שלי, אז אני יכול להשתמש בך מתי שבא לי, אז אנחנו לא במקום של קדושה. אז אומרים, what your horses? או שטוב להם זה.
עוד פעם, אנחנו מדברים כאן על לא להשתמש בצורה גסה בעולם החומרי. אלא לקחת את ה... כל אחד נוהג אחרת. אבל לא להשתמש בצורה גסה, אלא לעשות את זה בקדושה. על ידי זה שנשתמש בכללים שנתן לנו הקדוש ברוך הוא. זה הקטע. אז בימים האלה אנחנו מתאבלים על מותם של 24 תלמידיו של רבי עקיבא. ואנחנו מבינים מה קורה או מה עלול לקרות כשאנשים גבוהים כל כך נופלים כל כך, כי הם נפלו כל כך שהם מתו. שזה גם אז עוד דבר שאנחנו פעם לא יכולנו לקלוט, איך זה יכול להיות 700 לוויות ביום, אבל אנחנו יודעים היום שזה אפשרי. 700 לוויות ביום. מה, מהקוביד? כן. מי פעם, לפני כמה שנים כשהייתי קוראת את זה, והייתי אומרת, מה זה סיפורי הליבה בעבר באים השודדים? מה זה 700 לוויות ביום? איך זה יכול לקרות כזה דבר? 700 לוויות ביום. הנה, אנחנו יודעים היום שזה, יודעים היום במוחה שזה אפשרי. כמו שאנחנו יודעים היום... כמו זה מגפה. בסדר. זה היה מגפה. נכון, זה היה מגפה. אז אנחנו מצד אחד, בשמחה מאוד גדולה, כי אנחנו בימי ספירת העומר, ואנחנו... כמו קלה שמחכה לחופה וסופרת כבר את הימים, מתי כבר נגיע, מתי כבר נתחתן, שבועות, מתי מתן תורה מפסח עד שבועות. ומצד שני, אנחנו מתאבלים, הנה עובדה, אנחנו לא יכולים להגיד שהחיינו. יש חוקים, לא יכולים. ולמה הם מתו, מה כותבת לנו התורה? רגע, יש לי שאלה. כן, אני מקווה שיש לי תשובה. אוקיי. אבל אנחנו לא מתאבלים בשבת ויום שישי בערב, נכון? שישי בערב זה שבת. זה שבת, כי זה... שבת. אז אני כן יכולה להגיד שחיינו? זה אני לא יודעת, אני צריכה לשאול את הרב, אני לא יודעת. אני לא יודעת. כי יש עניין למשל שבן אדם... באמת אני רוצה לדעת. אני גם רוצה לדעת, הוא הבטיח... למה? למה? כי בשבוע שעבר ביום שישי, עשינו ארוחה של חברים שלו... כן. ולא התראינו הרבה זמן, ואמרנו שזה... ואמרנו, אוקיי, אז אנחנו צריכים לבדוק את זה, אני לא יודעת. אז אני מקווה שזה קשר. אני לא יודעת, אנחנו נראה. זה שבת, ולא מתאבלים. זה טוב לך. נכון. אוקיי. אז... אבל סתם, זה הכי דבר. אנחנו רוצים אבל כן ללכת לפי הכללים. אני אשמח לדעת אם זה קדושה, יום שישי בלילה, שבת זה קדושה, זה משהו אחר. אנחנו יודעים שאנחנו... זה ברכת הילדים, אבל זה לא קורה. לא, אנחנו גם יודעים שבן אדם שחס וחלילה יושב שבעה, לא יושב בשבת. נכון, אז זהו, בגלל אני אומרת, זה קדושה אחרת, זה לא אבל, זה קדושה. כשהרב גולדשמידט בעזרת השם יחזור אליי עם תשובה, אני מבטיחה לך שאני אעדכן אותך. את כולנו. לא, אני כותבת בקבוצה, אז כולם. כי אני כבר דואגת. יש לי קבוצה. עשינו חן, זה לא הולך לשוב. את יודעת? זה ירשם לנו, הוא עושה לנו. אבל את יודעת מה? הוא שומע אותי עכשיו. וזה לא בכוונה תחילה, אלא... זה בשגגה. בשגגה ומרצון טוב. כן, וגם חטא, עוד הפעם, אנחנו לא במרים ובסטר, חטא זה לא סין, חטא זה במילה להחטיא. זה כמו שניסית לקלוע למטרה ופספסת. זה כל מה שזה. אנחנו לא במרים ובסטר. צריך ללכת לפי התורה. התורה אומרת שחטא זה החטאה, זה פספוס. אז מה זה רע מאוד? מה זאת אומרת רע מאוד? What is a sin? אני לא מדברת באנגלית, אנחנו מדברים בעברית. עברית. נסה להגיד לך, אל תתרגמי חטא לאנגלית. תביני שאנחנו לא שם. חטא, הוא מנסה להוציא אותך. זה חטא שהחטאת, אבל אם מישהו רוצה... בקלות יותר, כן. זה הוא רצה. כן, אבל אם הוא רצה, זה חטא. זה חטא. אז רגע, אז יש לו שני מובנים לחטא. הוא שגה. יש בשגגה. יש בכוונת תחילה. אוקיי. ויש בשגגה. בשני המקרים, בשני המקרים הוא פספס. בשני המקרים הוא פספס. זה לא... גם... אבל זה במודעות ולא במודעות. יש הבדל? שניהם במודעות. אבל הוא רוצה לתת לך הזדמנות... בשביל זה יש ערי מקלט, בשביל זה יש את כל הסיפור הזה. יש לנו מערכת חוקים שלמה... זה גם בשגגה, זה לא רצח. גם על רצח אפשר לברוח לעיר מקלט. כן. היום אין לנו, אבל אפשר. כן. אז בוא נראה רגע, בוא נחזור לרבי עקיבא. מה כתוב? למה הם מתו? כתוב שלא נהגו כבוד זה בזה. אומרים, ראינו שם בדרך ארץ קדמה לתורה.
מה זאת אומרת? איך מתים מכזה דבר? מזה שלא נוהגים כבוד אחד בשני? אז אנחנו מבינים שככל שהמדרגה של הבן אדם גבוהה יותר, מדקדקים איתו יותר על כל קוצו של יוד. הרבה יותר מאשר על אנשים שהם לא בדרגה רוחנית גבוהה, ואין להם את הידע, ולא למדו תורה עם רבי עקיבא 12 שנה. כן, ראיתי יפה. יש למשל, אחד הדברים שאנחנו צריכים לשנן כל יום, נקראים שש הזכירות. שישה דברים שצריכים לזכור כל יום. כן? זכור את יום השבת לקודשו, כן? למען תזכור את יום צאתך ממצרים, רק ישמר לך וזכור את כל הדברים שראו עיניך, וכו' וכו'. צריכים לזכור. מעשה העגל, מעשה מרים, מעשה המלאק, מעשה הר סיני, יציאת מצרים ושבת. לזכור צריכים לזכור. זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך בתתכם ממצרים. אז איך הצרעת של מרים משתווה ללזכור את יום השבת, ללזכור את יציאת מצרים, ללזכור את מעמד הר סיני? איך בדיוק זה אחד משש דברים שאנחנו צריכים לזכור? למה? מה כל כך גדול בזה? יציאת מצרים, זה, כן, שבת, מעמד הר סיני, מרים. כאילו, איך זה בכלל עומד באותו פלנטה? כי היא נחשבת למקור החיים. איך הצרת? איך? היא דיברה על משה. לא, כי היא מייצגת מים. כי מצפים ממנה ליותר. למה מצפים ממנה יותר? כי הייתה מרים הנביאה. היא הייתה משהו אחר. היא לא הייתה ככולנו, היא הייתה גבוהה הרבה יותר. אז הדרישות ממנה, הציפיות ממנה, הן הרבה יותר גבוהות. זה כמו ששופט בית המשפט העליון, יתפסו אותו בפינה, קונה סמים. מצפים ממנו ליותר. תזמין עם שליח הביתה, כאילו, לפינה. מראית עין. כן, כאילו, תתנהג קצת יותר בהתאם למעמד. בחוכמה. זה לא פושטק שהולך לפינה וקונה. בסדר, שופט בית משפט העליון, מצפים לך להתנהג קצת יותר. כן, יושרה, אמינות. לא משנה שהם עושים את התוכנית. בסדר. אנחנו אומרים שאנחנו מצפים. עוד השולם על הרועה. אז הימים האלה שאנחנו נמצאים בהם, יום השואה, יום הזיכרון, יום העצמאות, ימים של אבל, מעורב בשמחה. כל הזמן. אז למה, אז איך אנחנו ככה? אז אנחנו משננים וזה ורואים, וכתבתי את זה פעמיים. רגע, אני אעבור הלאה. אז תלמידי רבי עקיבא לא נהגו כבוד זה בזה, או במילים שלנו, לא פרגנו אחד לשני. אומרים שהבעיה הייתה, זה לא שהם התנהגו לא יפה אחד לשני, הם פשוט לא קיבלו את דעתו של השני. זה היה העניין. לא יכלו לקבל, כל הזמן ניסו לשכנע את השני שהוא טועה. איך שהוא חושב, זה לא נכון, אלא כמו שהם חושבים זה דבר נכון. כן, כל הזמן קורה. אז הם לא, כן, כל הזמן. זאת אומרת, אם הם לא נהגו בשני בדרך ארץ, אז הם לא נהגו בקדושה. ובגלל שהם לא נהגו בקדושה, ובגלל שהם היו במקום שבו הם היו, פרצה המגפה. הם בעצם לא הבינו את המסר של רבי עקיבא בעצמו, שכל הזמן אמר, כן, ואהבת לרעך, זה כלל גדול בתורה. ואהבת לרחה כמוך, זה כלל גדול בתור, הרבי עקיבא אמר את זה, ואלה התלמידים שלו. זה פשוט לא להאמין. אני חושבת שהוא התכוון, הוא היה צריך להרחיב את המשפט ולהגיד להם, ואהבת לרחה גם, ובעיקר, אם הוא לא כמוך. לא ואהבת לרחה כמוך, אלא בעיקר כשהוא לא כמוך, כי לאהוב מישהו שהוא כמוך זה נורא קל. הרבה יותר קשה לאהוב מישהו שהוא לא כמוך. אז בוא נראה אותך עם בדרך ארץ, בוא נראה אותך אז עם כל הסבלנות והסובלנות. לכן בימים האלה אנחנו נוהגים, בימים שבין פסח לעצרת ואחר כך גם ממשיכים בקיץ, ללמוד פרקי אבות. מה זה מסכת אבות? זה מסכת שכל כולה למעט הפרק השישי, שהוא פרק שמדבר על קניין תורה, עוסקת בבין אדם לחברו. במוסר של בין אדם לחברו. רבי יחזקאל לוינשטיין, הוא היה משגיח בישיבת פונוביץ', והוא אומר שהסיבה, שאחת הסיבות, שחשוב מאוד ללמוד פרקי אבות, זה מכיוון שמי שלומד מוסר, הוא כבר לא אותו בן אדם. הוא נהיה בריאה חדשה, הוא כאילו בורא את עצמו מחדש, הוא נהיה בריאה חדשה.
והוא מספר שפעם הגיעו אליו זוג חסוך ילדים, וביקשו ברכה להיפקד. והוא אמר להם, במקום לברכת, הוא אמר להם, לכו תלמדו פרקי אבות, לכו תלמדו מוסר. ובאמת, אחרי שנה, הם נפקדו ונולד להם בן. אז איך זה יכול להיות? הוא בא והוא מסביר, האנשים שבאו אליו לבקש ברכה, הייתה עליהם גזרה. אבל אחרי שהם למדו מוסר, עוד ועוד, ולמדו פרקי אבות, הם השתנו. הם נהיו בריאה חדשה, הם נהיו אנשים אחרים. הגזרה שהייתה על האנשים לפני שהם למדו, לא חלה על האנשים החדשים האלה. ולכן הם יכלו להיכנס להיריון. הגזרה חלה על האנשים שלא למדו. אלה שלמדו כבר נהיו בריאה חדשה, נהיו בריאה חדשה, ולכן הגזרה לא חלה עליהם יותר. אז איך בדיוק זה עובד? המהר"ל מסביר שמוסר זה מלשון מייסר ומלשון מיישר. זה, מוסר זה לא דבר נעים, זה מייסר את הבן אדם, כי אתה לומד דברים שלא נוח לך איתם, אבל אם אתה מפנים אותם, ואם אתה מבין אותם, ואם אתה הופך אותם להיות חלק ממך וגם פועל לפיהם, אז אתה מיושר אחרת ממה שהיית קודם. אתה הולך למקום אחר, הוא כותב ככה, הדברים אשר הם דרך ארץ, הם כל דברי מוסר שכוללת מסכת אבות, ודברי מוסר הנזכרים בתלמוד וכל שאר דברי מוסר, והוא ההנהגה הישרה והיפה על הבריות. ויש להם אשר אם לא ילך בהם הוא חטא ואבון גדול, וצריך להיות נזהר בהם, ולכך נקראו דברי מוסר, שמייסרים את האדם שלא ילך בדרך הרע. ואותם דברים נזכרו במסכת אבות על שם שמע בני מוסר אביך, כמו שכתוב גם בהקדמה לפרקי אבות. זאת אומרת, מי שלומד מוסר, מי שלומד את פרקי אבות, הוא כבר לא אותו בן אדם יותר, משהו קורה לו, הוא עובר שינוי. ועם כל שנה גם סופרים עוברים, סופרים את ספירת העומר, עובדים על המידות וגם לומדים פרקי מוסר, אז אנחנו כל שנה משתנים, גם אנחנו מתחדשים, אנחנו מחדשים את עצמנו ומשתנים. הלל הזקן ענה לגוי שביקש ממנו ללמוד את כל התורה על רגל אחת, מה ששנוי עליך לא תעשה לחברך. אז מה ההבדל? התורה אומרת ואהבת לרעך כמוך, זה כתוב בפרשה שלנו. בא הלל הזקן ואומר לא תעשה לחברך מה ששנוא עליך. אז זה דומה, זה בדיוק אותו דבר כמו המצוות שלנו. אחד אומר תעשה והשני אומר אל תעשה. אבל בסופו של דבר הם אומרים את אותו דבר. הם אומרים בדיוק את אותו דבר. אחד אומר, מה כן? ואהבת לרעך כמוך. השני אומר, מה לא? לא תעשה לחברך מה ששנוא עליך. הוא בעצם אומר לו, איך אתה אמור לאהוב את חברך כמוך? בזה שלא תעשה לו מה שאתה לא אוהב שעושים לך. זה כאילו מסביר אחד את השני. אבל אחד בא בצורה חיובית. ואחד בא בצורה חיובית. זה reinforcement. זה כמו מצוות תעשה, ומצוות לא תעשה. הרבה מהם מדברים על אותו דבר, הם יכולים לכוון אותנו, כולם בעצם מכוונים אותנו לאותו מקום, רק בדרך אחרת. אז אנחנו לומדים שזה לא מספיק רק לעשות. אנחנו לומדים שיש דברים שצריכים לא לעשות. ולפעמים לא לעשות זה יותר קשה מלעשות. שני הפכים, כאילו ביחד, כן. צריכים, בדיוק, צריך לעשות, זה בדיוק זה, זה בדיוק הבאלנס. זה בדיוק הבאלנס. שאנחנו ספרנו בשבוע הראשון של ספירת העומר, את מידת החסד ספרנו בשבוע הראשון. חסד זה ימין, חסד זה אברהם אבינו, חסד זה אהבה, ללא גבול. ואז ספרנו בשבוע השני את מידת הגבורה, שזה צד שמאל, זה יצחק אבינו, שזה מידת הדין. מידת הגבול, גבול, הכל יש לו גבול, אחד נותן בלי סוף ואחד כל הזמן שם גבול, לא זה טוב ולא זה טוב, שני הקצוות האלה. שבוע שעבר היינו במידת תפארת מדינת ישראל, בשבוע של מידת התפארת, מידת התפארת זה, אופ, זה באמצע, זה פה, זה בספירה הזאת, זה כאן, זה מפתח הלב, זה באמצע, והתפארת זה יעקב אבינו, זה שילוב של החסד והגבורה, זה השילוב שלהם, זה האיזון שלהם, זה לתת אבל עם גבול, לשים גבול אבל עם אהבה, שני הדברים ביחד, לעשות וגם לא לעשות,
לא לעשות ולעשות, לאזן בין שני הדברים. לא רק מזה ולא רק מזה, אלא שני הדברים ביחד. עכשיו אנחנו בספירת, בשבוע הנצח. זה שבוע שבו צריכים לנצח. וגם צריכים להיזהר לא להתנצח. כי שבוע צריכים להיזהר בשבוע הזה. זה שבוע מועד לפורענות של התנצחויות. אז לנצח את עצמנו, לא אחרים. הרבי מפיסנצה, הרבי קלונימוס שפירה, השם יקום דמו, אנחנו, הוא כותב ש-49 הימים האלה, זה ממתת, ממתת זה 49, ואנחנו מונים את כל יום מונים, סופרים אותו. אז זה ממתת מונים, זה ביחד מת מונים. מתמונים זה יש לנו אוצרות, זה מתמון, זה מתמונים. אז אנחנו בעצם יש לנו כאן כל יום מתמון חדש לגלות. לחפש את המתמון. הרב שלום נוח בזרופציה, נתיבות שלום כותב, ימי הספירה הם תקופה של טהרת המידות כדי להגיע לקדוש ברוך הוא יתברך. מניין ממתת ימי הספירה עולה בגימטריה לב טוב. אשר בזה נכללים כל עניין טהרת המידות של בן אדם לחברו. זה עוד הפעם, הדרך ארץ. דרך ארץ קדמה לתורה. כל אנחנו עובדים על המקום הזה של בן אדם לחברו. זיכוך המידות. אז כשאנחנו מדברים על נצח ולנצח את עצמנו, אז אנחנו מדברים על להתגבר עוד הפעם על הנטיות הגשמיות שלנו, לא להיכנע להם ולבחור בקדושה. לנצח את עצמנו, לא להתנצח עם מישהו אחר. לא לצפות שמישהו אחר יתקן בשבילנו את מה שלא נוח לנו. כן? הרבה פעמים זה קורה עוד הפעם בתוך מערכות יחסים, בין אם זה בני זוג, חברים, חברות, לא משנה מה. שכשיש איזה קושי, שישנה איזושהי בעיה, שהוא ישתנה. לי לא נוח, שנה משהו. תפסיק, אל תפסיק, תעשה, אל תעשה. אני אשאר איפה שאני, אתה תזוז. זה עוד הפעם, זה הנטייה של כולנו לעשות את זה. אנחנו צריכים להבין שזאת לא הדרך. כי אם אני רוצה שמשהו ישתנה בתוך מה שלא נוח לי, בתוך הקשר הזה, אני צריכה לשנות, אני צריכה לזוז, אני צריכה לנצח את עצמי, שזה השבוע הזה שלנו. לעבוד על המקום הזה. להיות מודעות, לשנות את החלק שלי בתוך הדבר המשותף הזה, שיעזור להעלים את הבעיה, או להקל על הקושי. לא לצפות שבן אדם אחר יעשה את זה במקומי. לפעמים אנשים מתקשרים אליו, שואלים אותי אם אני מטפלת בילדים, אז אני לא. אז אני, לא, אני לא. אני לא מוסמכת לזה. אני כן עובדת עם הורים, הרבה פעמים, שיש נגיד בעיה עם ילד, אבל באופן אישי יש לי איזה קושי אתי, אפשר להגיד, עם הקטע הזה שלוקחים ילדים לטיפול. לא בגלל שילדים לא צריכים טיפול, אבל הרבה פעמים לוקחים ילד לתיקון כמו כאילו זה נעל שצריכים לתקן אותה, ואם את זה למטפל, תקני לי אותו ותחזירי. אבל זה לא עובד ככה. כי אם יש לילד בעיה, אפילו אם יש לו בעיה אורגנית, אפילו אם זה לא רק בעיה התנהגותית, אפילו אם זה בעיה אורגנית, יהיה לו הרבה יותר קל להתמודד עם הבעיה, אם כל המשפחה מתאחדת סביב העניין וכולם נרתמים לעזור לו ולא לוקחים ואומרים אתה יש לך בעיה לך תגשי תקנו אותך ותחזור אלינו, זה לא עובד ככה. אז לא רק שאני לא עושה את זה מכיוון שאני לא, אין לי הכשרה לזה, אלא גם מבחינה אתית אני לא מסכימה עם העניין הזה. כי גם אם... כן, אבל אני חושבת מטפל הוא תמיד עובד עם ההורים ביחד. לא באופן שבו אני עושה את זה. הם משתפים את ההורים, הם משתפים את ההורים, והם כן מדריכים את ההורים. אבל המיקוד הוא לא בשינוי של ההורים. המיקוד הוא בשינוי של הילד. ואני חושבת שהמיקוד צריך להיות בשינוי של ההורים. כי ברגע שההורה משתנה, הילד משתנה גם כן. כי זה מיד אני מסבירה שזה כמו משחק פינג פונג. כשרוצים להישאר בתוך המשחק, או טניס, לא משנה מזה. אם אני מכה, מי שרוצה לשאר במשחק חייב ללכת לאן שאני אהבתי את הכדור. אם אני אשנה את המקום שאליו אני מכה, הבן אדם השני זז, אין אפס. אני זאת שצריכה לשנות. אותו דבר עם ילדים. אם יש קושי עם ילד, אם יש בעיה עם ילד,
הציפייה ממנו להשתנות היא לא, היא בכלל לא נשמעת לי הגיוני. זה משהו פה לא הגיוני. ההורה זה שצריך לשנות כאן משהו. ההורים צריכים לשנות משהו בתוך הדינמיקה שבתוך הבית כדי לעזור לילד להגיע למקום אחר. להורים, הם אנשים מבוגרים, יש להם יכולות, יש להם, המוח שלהם כבר עובד בצורה אחרת, יש להם יכולת לשלוט בעצמם בצורה אחרת, הפרונטלוב מפותח. ילד לצפות ממנו לעשות כאלה שינויים, זה נשמע לי הזוי. בעיניי זה הזוי. עוד פעם, זה לא שאי אפשר לתת לילד עזרה גם לבד. אבל זה לא יכול להיות שלוקחים רק את הילד ושמים אותו בטיפול. זה לא נעל. תקנו לי ותחזירו לי אותו עם הריץ' רק שכאילו, לא, לא. לא. לא, כאילו, ברצינות, כאילו, נגיד סתם ילדה סתם, פתאום סתם היא נהיה דיכאונית, חרדתית, כאילו... נכון, יכול להיות שקרה משהו בבית ספר, יכול להיות שקרה משהו עם הילדים, אבל משהו בתוך הבית לא מספיק, לא מספיק עובד כמו שצריך, ולכן מתפתח כאן משהו כזה. משהו צריך לקרות אחרת. עוד פעם, לא תמיד, לפעמים, עוד פעם, לפעמים יש בעיה עם הילד עצמו, אני לא אומרת שלא. לפעמים יש בעיה עם הילד עצמו. אבל אי אפשר לטפל רק בילד, חייבים שזה, לדעתי, זה חייב להיות בתוך המערכת כולה. אוקיי. זה פשוט כדי, אני בסך הכל רציתי לדבר על העניין הזה שבן אדם צריך להבין שהוא צריך לנצח את עצמו, שבן אדם צריך לעבוד על עצמו, ולא לצפות שדברים ישתנו בזה שאחרים ישתנו מסביב. זה היה. אז איך באמת אנחנו יכולים ליישם את ואהבת לרעך כמוך? אז אחד הפסוקים בעיניי הכי הכי יפים, הם באים במשלי, כתוב, כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. זה אחד הדברים, יש פסוקים שאני הכי הכי אוהבת. מה זה? כמים הפנים לפנים, זה כמו שאת עומדת מול מראה, משתקפת בתוך המים, אז כמו שאת, הפרצוף שאת עושה, את רואה את עצמך במראה בחזרה. הלב והפשעמים. מה? אז כמו שאת, כמו שהפנים שלך, ככה הפנים של מישהו אחר יהיו אלייך. אותו דבר גם הלב. כשאת מרגישה משהו בלב לבן אדם אחר, על אמת, לא... על אמת... שכל אחד ישקוף אחד את השני. זה כאילו משקפים אחד את השני. אז אם אני רוצה לעשות ואהבת לרעך כמוך, אז באמת אם אני אוהב, אז הוא יאהב גם. אין, אי אפשר, אי אפשר לא. זה אי אפשר. שלחת ברחוב, את מחייכת למישהו? אם הוא נורמלי, הוא חייך בחזרה. כי לא מדברת על הדלוז'ן, על האבשלומד. אבל בן אדם נורמלי, אם לא עובר עליו כרגע, הוא יחייך עלייך בחזרה, גם אם הוא לא מכיר אותך בכלל. למה? כי חייכת אליו. כמים הפנים לפנים, כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. כמו במראה, מאוד אהבת את זה. אז אם אנחנו מתמקדים בטוב שיש במישהו אחר, כן. משלי. אז אם אנחנו, כן, אם אנחנו מתמקדים בטוב שיש במישהו אחר, אז אנחנו, הטוב גדל. כי אנחנו מתמקדים בטוב, אז הטוב גדל. אנחנו מפתחים עין טובה, לשים לב למשהו טוב. אז ככל שמים לב יותר לדברים הטובים, אז נראה שיש יותר דברים טובים. וזה גם גורם לבן אדם השני להתנהג יותר טוב, כי זה מה שרואים בו. גם עם ילדים זה ככה. אם אנחנו כל הזמן... שמים דגש על הטוב שבהם, אז הם נורא רוצים להיות טובים. עוד יותר טובים. כי רואים אותם כשהם טובים. אז שמה. והנה חלי. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. זה ככה זה. זה במסכת ראש השנה כתוב. מעבירים לו על פשעיו. כתוב את זה במסכת ראש השנה. בשמיים מתנהגים עם האדם בדין, כאילו דין של ראש השנה, כמו שהוא מתנהג אל אחרים. אם בן אדם סלחן ומבטר ומעביר על מידותיו ולא נותר תינה ולא, וסולח, אז גם למעלה אומרים, מסלחו לך גם כן. אז אם... פתוח לך שמה. כן, שמה. גילי, כן. פתוח לך שמה. אם הוא מעביר על מידותיו ואינו מדקדק עם בני אדם שציערו אותו, לא ידקדקו גם עמו בדין. זה ככה זה עובד. והמקום עוד הפעם שהכי חשוב להתחיל, בבית. בבית, להתחיל בבית, בחוץ זה קל, בבית זה קשה.
לפעמים אנחנו בבית, מתנהגים לאנשים בחוץ יותר יפה מה שאנחנו מתנהגים לאנשים שבתוך הבית. אז לנצח את הנטייה הזאת. כן, אבל באיזשהו מקום יותר טוב, אני חושבת על הילד שלי, שהוא תמיד בחוץ, היום הוא כבר בן 36, אבל שהוא היה ילד, הוא היה בנדיטוש, אבל תמיד אמרו לו, הוא מתנהג כל כך יפה בבית ספר, הוא נהדר, הוא פשוט נהדר, ובבית הוא היה פורק. את המתח. אז צריך באיזשהו מקום. אני לא מדברת על מבוגרים. לא על ילדים. לא, כן, אני... זה בדיוק ככה. המתח בעבודה. מתח, אבל אני צריך להיות... אני צריך... קליינטים, אני צריך להיות... בסדר. אני שאת מרגישה את הבית. אבל גם כן, אבל כשאתה בא הביתה, האדם הכי קרוב, לפרוק את זה. אבל גם את הלפרוק הזה צריך שזה יהיה בזמן הנכון, במקום הנכון, בדרך הנכונה. נכון, אבל זה... It's also the opposite. You also show your best side to people that are in your house, as opposed to trying maybe to be... It was a mess. Politically correct. אני לא מדברת על פוליטיקלי קורקט, אני מדברת על זה שלפעמים... So I'm saying, you get the both sides in the house. כן, אבל אנחנו צריכים לשים לב לא להתפרק ולהוציא על בני הבית שלנו כל מיני דברים... שלחסוך מהם. אני לא אומרת לא לשבת ולדבר, ולא לשבת ולהוציא את מה שיש לי, ולא עם החבר, עם החבר הכי טוב שלך, או הבעל עם החברה, לא משנה. כן, אבל למצוא את הזמן הנכון, כאילו זה לא, יש אנשים שנכנסים הביתה וישר פורקים את כל ה... לא, על זה אני מדברת. להתנהג קצת יותר סיבל להיות אחד עם השני בבית. ובעיקר לא להתייאש כשהדברים לא מסתדרים, או לא מסתדרים בקצב שהיינו רוצים. או כמו שהיינו רוצים. כן, זה כאן, זה אצלי במרפסת, כן. ואת זה אנחנו לומדים מרבי עקיבא. אנחנו כבר מסיימים. גם אחרי שהוא שקל את כל 24 תלמידיו, הוא לא השתבלל בתוך עצמו, ואמר, טוב, כנראה זה מה שהשם רוצה, שלא תהיה לי ישיבה, שלא יהיה לי תלמידים, שאני אחזור הביתה ואני אשב עם רחל ויוציא לתבן מהשערות. לא, הוא לא אמר את זה. הוא יכול היה לעשות את זה. כי היה לו על מה להסתמך. מה, 24 שנה? 24 שנים, מפעל חיים. מפעל חיה. והוא לא התחיל בתור גוזל. הוא רק למד לקרוא בגיל 40. אז הוא כבר היה... התקרב כבר ל-70 לפחות. כן? הוא אמר, אוקיי. די, גמרנו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה. פרק לי את החבילה. אמר, זהו. אז לא. אז אני הולך. סוגר את הבסטה. אבל הוא לא עשה את זה. הוא לא עשה את זה. כתוב במסכת, 12,000 זוגות תלמידים היו לו לרבי עקיבא, מגבת ועד אנטיפרס, וכולן מתו בפרק אחד, מפני שלא נהגו כבוד זה לזה, והיה העולם שמם. העולם היה שמם. איזה עולם היה שמם? עולם... שנייה רגע. העולם היה שמם. למה הכוונה העולם היה שמם? איזה עולם היה שמם? עולם התורה. היה שממה, לא היה יותר, כי כולם מתו. נשאר רק רבי עקיבא. כל הרבנים הגדולים שהוא גידל, לא נשארו אף אחד. אין יותר, כלום, שום דבר. כל התורה נעלמה. מה יהיה? יכול היה ללכת הביתה ולהגיד, דוב, בסדר. משמיים, וזהו. אבל הוא לא עשה את זה. הוא ירד ליבנה, מצא 5 תלמידים חדשים, והתחיל הכל מחדש. את כל המפעל הזה, בגיל כמעט 70, מחדש. והוא בנה את עולם התורה מחדש. זה נכון. כן. אבל אני רוצה... הוא בנה את עולם התורה מחדש, ואת העולם התורה הזה שהוא בנה, זה העולם שממנו אנחנו יונקים עד היום. כל העבודה שהוא עשה, זה כל התורה שיש לנו עד היום. כן, עד היום יש לנו את כל זה. מה, זה משהו חדש הוא עושה כשהוא התחיל עם... הוא התחיל מחדש עם 5 תלמידים ובנה עוד פעם את הכל מחדש. בנה עוד פעם 24,000 תלמידים. ולזכור של מה שהיה מקודם, כן. דרך ארץ. אז הוא בעצם מלמד אותנו, רבי עקיבא, שגם כשקורים דברים קשים, לא להתייאש. לא להתייאש, צריכים לקום ולמצוא את הכוח. להתחיל מחדש ולעשות מחדש את מה שצריך לעשות מחדש, לבנות מחדש. אני חשבתי על זה, על מה ההבדל
בין להתמוטט ללהתמודד. כי שניהם מתחילים אותו דבר, להתמו. אחד ד' ד' והשני ת' ת', נכון? מה ההבדל בין ד' ד' לת' ת'? ד' ד' זה 4 ו-4, ות' ת' זה 9 ו-9. ומה ההבדל ביניהם? 5. 5 ו-5. מה יש לנו 5 ו-5? אדוני. עשרת הדיברות. עשרת הדיברות. זה כל התורה. זה התורה. זה רק אני חשבתי על זה. אז רגע, מה רצית לזה? מה ההבדל? כן, ההבדל ביניהם זה 5 ו-5. בין להתמודד... אז אין הבדל. אין הבדל. אין הבדל. את לא יכולה להגיד מה ההבדל שאין הבדל. למה אין הבדל? כי זה 5 ו-5. לא. זאת אומרת שזה אותו דבר. לא, אבל לא. דלת ודלת ותת ותת. בסדר. אז דלת ודלת זה 4 ו-4. תת ותת זה 9 ו-9. אז ההבדל ביניהם זה 5 ו-5. ביניהם יש 5 ו-5. אם 9 פחות 4 זה 5. כן. האחרונה ש... 9 פחות 4 זה 5. כן. אז ההבדל... לא. אז אם 9 פחות 4, את הבנת עוד בתוך... five digits between each. כתוב במסכת אבות, ועם זה אנחנו נגמור, נתן הארבלי אומר, הרחק משכן רע, ואל תתחבר לרשע, ואל תתייאש מן הפורענות, שזה מה שבעצם הראה לנו רבי עקיבא במה שהוא עשה. שהוא לקח, ובאמת הפורענות זה לחשוב על זה, על בן אדם שמפעל חיים, זה לא אנשים מתחבר, מקים, רבנים, עניינים, ו... אולי הוא נענש גם כן. כן, הוא נענש, הוא נשרק, הוא נשרק במסרקות ברזל. במה התחלנו? במה המשפט הראשון שיקרית לנו? מה המשפט הראשון? שאנחנו הוא באמת... הוא מתחייב, כשהוא מתחתן, הוא מתחייב לענג את אשתו. נכון? כן. איפה הוא היה? לא, לא, הוא ענג אותה, הוא ענג אותה. איך הוא ענג אותה? היו לה ילדים, היו להם ילדים. היו להם ילדים. הוא לא ראה אותה שנים. נכון, אבל לפני זה הוא היה איתה. הוא נתן לה לחשבון. אני לא יודעת. אז אני חושבת, אחרי שאנחנו עברנו את זה היום מפה לפה, אני חושבת, זה לא רק שהתלמידים שלו לא נהגו כבוד, גם הוא לא נהג בכבוד. גם הוא לא עבד בדרך ארץ. הוא עשה תיקון. לא היה לו דרך ארץ מאשתו. אז הוא עשה תיקון. התחיל מההתחלה. אז הרב יוסי ביסטריצקי, של מנהל בית חב"ד ביישוב להבים, הוא מסביר לנו ככה, שבדרך כלל עד עכשיו היה נוהל כזה. הקדוש ברוך הוא מדבר עם משה. משה מעביר את הדברים לאהרון. אהרון... אחרי שהוא מעביר את הדברים לארון, נכנסים אל עזר ויתמר ומקבלים גם הם את הדברים, ואז נכנסים הזקנים ומקבלים גם הם את הדברים, ורק אחר כך כל הדברים נמסרים לעם. עד הרגע הזה, עד הקדושים תהיו. הקדושים תהיו נאמר במעמד והיקל, שהקהילו את כל העם, והדברים נאמרו לכל העם בבת אחת, ישר, בלי היררכיה. למה? כדי להבהיר לנו את הנקודה הזאת שכולנו באותו סק.